אני מדבר על ציונות שלנו. לרשום על המוגן שהוא שאול תחתית, ומצד שני לרשום עליו הכשר, זה ציונות. זה ציונים. להגיד שאנחנו הולכים על פי המסורת של גדולי ישראל, ולא נוגעים בזה בפסח, ולא אוכלים את זה בפסח, והיא הולכת כמו זבל עם בגדים צמודים ופאה ועקבים ובדיבור של ט"ו בשבט. מה זה ציונות? מצד אחד אני דתי, מצד אחד... מי אני? אני יכול לבוא, להגיד דתי, אחזרי לנו את שבע שמה לפניך, בונה ירושלים, עצב עוד עבודתך, שיבן תורתך, עבודתך וכולי, ואז איפה אתה עכשיו? אני בקולנוע עכשיו. איזה סרט? אם תראו אותי, אל תיבהלו. חלב עם רוח. זה מי אני? אני מצד אחד קורא, מצד שני אוי ואבוי. זה מי אני? מצד אחד אני אגיד שהתורה, אני אקרא, וירדנו בתורתך, כי הם חיינו ואורכם אינו. מצד שני אני אצביע לבנט, עם לפיד, להוציא את כולם מהישיבות, כי הם חיינו, הם קוראים. הרי כל השנים האלה כולם שם קראו, כי הם חיינו ואורכם אינו. ומה? וביחד עם לפיד, לעקור את הדעת. זה מי אני? ציוני זה מי אני? זה הפשט. מה הפשט? הרב צבי יהודה קוק. הוא רושם, אצלי השאלה מי הוא ציוני קודמת לשאלה מי הוא יהודי. יותר אכפת לי מי הוא ציוני מאשר מי הוא יהודי. הציונות והיהדות זה צבי דינים. ציוני גם בלי יהדות זה בסדר. ואז הוא אומר, אי אפשר ציוני בלי יהודי ויהודי בלי ציוני. זאת אומרת, הוא אומר שהציונות זה חלק בלתי נפרד מהיהדות. אבל גם אם אתה לא שומר תורה מצוות, אתה חייב להיות ציוני. זה מי אני? היה לו תמונה אחת במשרד של הרצל, ולידו החפץ חיים. שתי הדמויות שהוא הריץ. הרצל וחופץ חיים, איך זה מסתדר? כמו סאטמר ודגל ישראל, איך זה מסתדר? כמו מוהרי וקרקר. אז הכאן משותף, להבדיל בין התמל התאור. ואיסאי. לכו לאירוע, כאילו לא נסתכל שם, לאירוע חרדי היום, תראו את העזרת נשים איך נראית. שאמרתי שיש 880 מיליון בתי זימה וניאוף, גם באירועים החרדים בפנים, בעזרת נשים, אתה יכול לראות זבל. נשים בלי רמה. אפס אפסים, שואף לאפס, היא גדלה בבית יעקב. וגדל השפם שהייתה קטנה של בית עשיו, ויוריד אחרי זה את השפם, עשתה גבות, וניתה נערה צעירה, ואיך שהיא התחתנה ושקלה עוד לפני, הכל קצר וצמוד ומגפיים של נמרוד הרשע עם פרווה, של לואי ה-16. תגידי, חתיכת אפס, איפה כל הערכים שקיבלת? רגע, אז תהיה חילוניה, לא, מה פתאום, אבא שלי זה, אדמור מקוצים ודרדרים. איפה את? מאמינה באלוקים בכלל? אלוקים פה יסרוף אותך, אם הוא היה... היית ככה עומדת ליד הרב אליושיב, ליד הרב עובדיה, מה פתאום? אלוקים פה! אני דתייה, אתה יודע, אבל... דור קשה. מילדת חצב, שתבות חסרת תזויים בילדות, שני משקעים מהעבר. וכבר אמר החם, נשקיע אותך לעתיד. מה הולך פה, רבי ישראל? תגידו לי, איך זה יכול להיות שיש רב יוצא באמצע השיעור, והוא צריך אייפון? איך יכול להיות שיש רב שדורש אותו מכשיר? גם מוגן, בשביל מה רב צריך מוגן? אני רוצה לדעת, באמת, בתור יהודי תמים, אני באמת, אתם מכירים אותי שאני תמים. מה הרב צריך מוגן? תגיד לי, מה שווה כל הזיכוי הרבים, לא יצויר שיש עכשיו זיכוי הרבים, אתה, שבחור אחד רואה אותך מתחזק ורוצה לזרוק את האייפון שלו, שהוא נופל בשעול תחתית, והוא רוצה לזרוק את האייפון שלו, הוא רוצה לזרוק את האייפון, אבל הוא רואה את הרב אומר, אם לרב יש, אז כנראה שאין בעיה. תגיד לי, מה שווה כל הזיכוי הרבים הזה? שלחת שתי הלכות והוא בן העולם הבא, ושלחת ללחות מעקב, ללחות מזוזה, ללחות פרחים לשבת, ולקנות כל מיני מנתקים לשבת. מה זה שווה שהוא נפל בברית? איבד את הצלם,
עם בית הדמות, הביא מבול העולם, גורם לקודש ברוך הוא שיתקה בכל הערה, הפריד השכינה מישראל, כל עם ישראל בחינת אחוריים ולא פנים אל פנים, מביא את הגויים על אטומות העולם על עם ישראל, פוגם בשם השם י' כבב קי, מסלק את ה-A האחרונה מה י' כבב, מחבא את שם השם, מחבא את האורות העליונים שלא ישגיחו על עם ישראל. מה זה שווה? גורם לשכינה שתסלק מישראל. תגיד לי, מה זה שווה? את זיקית את הרבים, אבל אחד מכך פוגם בברית, הרס את כל העולם. מה זה שווה? תגיד לי מה זה שווה. רבי ישראל, אני אגיד לכם מה זה שווה. הרי כל רב נורמלי, שימו לב, אני עכשיו אדבר איתכם קצת פסיכולוגיה. אתם יודעים שלמדתי פסיכולוגיה, בתור פסיכי. שימו לב. שימו לב. של מי זה? חס וחלילה, תראו לכם, זה האייפון. זה קשה, רק אופסר דרכן, חותמת הקולציון. תראו לכם, זה האייפון. ומישהו עכשיו מביא לי שיחה. אני אגיד לכם את האמת. לפני 8 שנים בערך, אבא שלי בא לי לבית, אבא שלי כאילו מי, אז לא ידעתי שאסור אפילו לקחת שיחה מהאייפון, לא ידעתי אפילו את ההלכה הזאת. ידעתי שאסור אייפון, לא ידעתי שאסור לקחת שיחה. ואבא שלי אמר לי, בוא נדבר עם אחיך. חזקתי אייפון ביד, רחמנא ליצלן. שם ישמור ויציל. לא ידעתי. אני רק זוכר את הבושה. אז תפסתי את שלי ככה, וככה, וככה. כוח שושן ככה. ואז עוד לא הייתי כזה מדבר על זה, אז כאילו, הייתה לי בושה בתור אברך. איך אברך בן תרם מחזיק כזה מכשיר? זה בושה. מה יגידו? מה יגידו? בבני ברק היום, כל ילד קטן בתלמוד תורה יודע שמי שיש לו את זה הוא נואף. מי אמר? חיים גניבסקי. פרוץ, אתם תקראו בקודוס הזה. הלוכס, רבי, יש פה הלכות, הכל הלכות, הכל עם מקורות. יש פה קודוס בסוף הלכות.